זה התחיל בשיחה בין חברים באחד מיישובי הצפון הערביים, שבה עלה נושא משלוחי המזון של רשת שופרסל באמצעות האינטרנט. היום אותה שיחה הפכה לתביעה ייצוגית בסכום עתק של כמעט 500,000 שקלים. פשוט יש פה אפליה מאוד בוטה. יש פה אפליה שהיא מנוגדת לחוק, אבל גם התנהגות צרכנית לא תקינה. על פי כתב התביעה, שופרסל נמנעת באופן מכוון מלבצע משלוחים לרוב היישובים הערביים בישראל. הנה כאן במפה הזאת מסומנים באדום היישובים הערביים אליהם מסרבת שופרסל לבצע משלוחים, ואילו בירוק היישובים היהודיים שלהם מסופק השירות במלואו. מגיעים ליישובים קטנים יהודיים במאות קטנים ומרוחקים ולא מגיעים לערים ערביים. אפשר לראות בבירור שבמקרים רבים מדובר ביישובים הסמוכים זה לזה. אלו היהודים נהנים ממשלוחי מזון ומאלו הערביים נמנע השירות. יכול להיות שכתוב שם איפשהו באתר של יישובים או כפרים ערביים לא עושים משלוחים? יכול להיות. אני יודע שאנחנו לא מגיעים ליישובים ערביים. משרד זו המדיניות? האפליה הזאת בין יישובים ערביים ליהודיים נמתחת לאורכה ולרוחבה של ישראל, כך גם במקרה של היישובים הסמוכים, קלנסווה וניצני עוז. בניצני עוז מגיעים? ניצני עוז מגיעים כל ימי שני ושלישי. קלנסווה שם? ממש ליד ניצני עוז. לא. למה לא? רשום לי לא קיים עם משלוחם לפרס. שיא האבסורד הוא בכפר רמה, שאליו כמובן שופרסל אונליין מסרבת לבצע משלוחים, אך ליישוב חרשים שהגישה אליו עוברת דרך רמה, השליח דווקא יגיע. לחרשים אנחנו מספקים, כן. זרה שלי שואלת אותי גם אם אתם מחלקים בכפר רמה. לא, לא מופיע לי פה, לא. בשביל להגיע לחרשים צריך לעבור דרך רמה, זה מוזר. צד שמאל העיר שפרעם, נסיעה של 2 דקות, בצד ימין עדי. השליח של שופרסל לא ייכנס לשפרעם, אבל הוא כן יגיע לעדי. ב-98% מהיישובים היהודיים השליח כן נכנס, ואילו ב-90% מהיישובים הערביים השליח אינו נכנס. בסניף שלכם אתם מגיעים למצפה עדי? כן, מגיע כל יום שלישי רק. עכשיו חברה שלי פה בשפרעם, גם היא רוצה, זה גם מגיע אליה? לא, לשפרעם לא מגיעים. היא יכולה לבחור איסוף עצמי מאיזשהו סניף ולעבור לעשות את ההזמנה בעצמה. מבדיקה שעשינו באתר של רשת שופרסל, עלתה אותה תמונה. לצערנו לא קיימים משלוחים לכפר יסיף. גם ברשת רמי לוי גילינו אותו יחס. רמי לוי. תברר, אתם עושים למשלוחים למושב דור. כן, אנחנו עושים. הגעתי לסניף של זיכרו, נכון? אתם עושים משלוחים לפורדס? לפורדס לא עושים. לא יודע, זה מנהל משלוחים חדש. א', זה מאוד משפיל, ב', זה מאוד מקומם, כי אנחנו, כציבור ערבי, כוח קנייה מאוד גדול. ברמי לוי טרם נמסרה תגובה, ומשופרסל נמסר. שופרסל נותנת שירות לכלל האוכלוסייה בישראל, ללא הבדל דת, גזע או מין. טרם קיבלנו את כתב התביעה, וכשיתקבל, נגיב.